בעניין ההכנה לחג פסח, היום נלמד קצת, נתחיל, אם נספיק עוד כמה נושאים, אבל נתחיל מהעניין של קורבן הפסח. קורבן פסח זה עניין מאוד מאוד מיוחד בו, גם בסיפור הפשוט של קורבן פסח, וכל שכן בפנימיות של העניין של קורבן פסח. כתוב בזוהר הקדוש שכל ענייני הגאולה נרמזים במצוות ובמנהגים שהיו בקורבן פסח. לכן אנחנו רואים דבר מאוד יוצא דופן בעניין של קורבן פסח מצד ההלכה. סך הכל יש, ברוך השם, יש לנו תרי"ג מצוות, 613 מצוות. רק מצוות שקשורים לקורבן פסח, יש לנו 17 מצוות מהתורה שקשורים רק לקורבן פסח. זה דבר מאוד מאוד יוצא דופן. אין את זה בשום קורבן שיש 17 מצוות בעניין של קורבן פסח. בין ה-17 מצוות יש מצוות עשה להקריב קורבן. כלומר, יש איסורים למשל, כמו שאנחנו נראה קצת, אסור לאכול אותו מבושל במים, את הקורבן פסח, אסור לאכול אותו חצי צלוי, אנחנו קצת נעמוד על הנקודות האלה, ועל המשמעות שלהם. אבל יש מצוות עשה לאכול קורבן פסח. במצוות עשה, יש בכל התרי"ג מצוות רק שתי מצוות עשה, שמי שמבטל אותם, בכוונה, יש לו עונש הכי חמור שיכול להיות עונש קראת. זה ברית מילה וקורבן פסח. ברגע שאדם מבטל קורבן פסח, בכוונה, יש העונש על זה קראת. זה דבר מאוד מאוד יוצא דופן. רק בזה ובברית מילה יש את הדבר הזה. לפני שנתחיל קצת יותר בעומק הדברים, בדרך כלל אנחנו נוהגים כבר שנה שלישית או רביעית, בקצרה קצת לספר, שיש מכתב, כן יש מכתב, אבל יש גמרא במסכת פסחים, שמתארת בקצרה את העניין של קורבן פסח, ולפני בערך 15 שנה, אחד תלמיד חכם מירושלים, הוא לקח את הגמרא הזאת, הוא פשוט פיתח אותה מה שכתוב שם, הוא תיאר בצורה ציורית מה שכתוב שם. שם הגמרא מספרת שבזמן בית המקדש השני היה מלך ששמו אגריפס, והוא רצה לדעת כמה אנשים עלו לירושלים באותה שנה. ומכיוון שאסור למנות את העם כידוע, אז הוא היה לו איזה רעיון מה לעשות. הוא אמר לכהנים, הוא ציווה לכהנים לספור את מספר קורבנות הפסח שהקריבו באותו שנה בירושלים. איך הם ספרו את זה? את הכליות. לכל קורבן יש כליה אחת, ספרו את הכליות, לדעת כמה קורבנות הקריבו באותו שנה בירושלים. ואם נשים לב, הגמרא אומרת שעל כל קורבן פסח לפחות מינימום, זה המינימום, הכי פחות 10 אנשים מנויים. יש דין להיות מנוי על הקורבן פסח. מה הכוונה, מה זה המנוי? מכיוון שקורבן פסח צריך לאכול אותו אך ורק באותו לילה, בפשטות עד חצות, זה מחלוקת. אם זה עד חצות או עד הבוקר, אבל היו נוהגים עד חצות לאכול אותו, ואחר כך כבר אסור לאכול אותו. אז אין טעם שכל אדם יביא קורבן פסח, כי אם כל אדם יביא קורבן פסח, כמה הוא יכול לאכול מתוך הקורבן? יש שם, כמה יש? 30-40 קילו לאכול ודאי? יש בכבש. אז אדם לא יכול לאכול כל כך הרבה. לכן יש דין מהתורה, להיות מנוי על הקורבן. זה משפחה שלמה מביאה אותו. אם זה משפחה קטנה, אז שתי משפחות. זה לא משנה, אפשר להתאסף כמה שרוצים. וכשמתאספים זה נקרא דין מנוי על הקורבן, ואז מי שמנוי על הקורבן, רק הם יכולים לאכול את הקורבן. זה צריך לכתחילה להיות מנויים. אומרת הגמרא, אין לך קורבן פסח שאין עליו לפחות 10 מנויים. שוב, כדי שלא יגיע למצב שסתם יזרקו את הקורבן. לכן המינימום זה 10 אנשים, אבל בדרך כלל היו גם יותר מ10 אנשים. אז ככה הגמרא במסכת פסחים אומרת, אז ספרו באותו שנה, בחג הפסח, הכהנים ספרו כמה קורבנות הביאו לפסח, לקורבן פסח, ואומרת הגמרא, באותה שנה היה 1,200,000 קורבנות פסח. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים 1,200,000 קורבנות פסח, זאת אומרת שבאותה שנה מינימום, אנחנו לוקחים הכי פחות, עלו לירושלים 12 מיליון איש. רק לזכור שירושלים של אז, זה בין החומות של היום. זה בערך אותו סדר גודל. בואו ננסה להכניס 12 מיליון איש לבין החומות של ירושלים היום, ועל זה אומרת הגמרא, ולא אמר איש צר לי המקום מללון בירושלים.
זה כמובן, זה לא היה טבעי. אבל עכשיו, בוא נתבונן, איך, מתי היו מקריבים את הקורבן פסח? חצות יום לפני ליל הסדר, זאת אומרת, זה בעצם י' ד' בניסן, כי בליל ת' ו' בניסן אנחנו עושים את ליל הסדר. השנה זה יצא, שבת הבאה, לא הקרובה, עוד שבוע וחצי. זה ת' ו' בניסן. את הקורבן היו מקריבים למעשה בחצות היום שלפני זה, אחרי חצות היום, של י' ד', אז היו מקריבים את הקורבן. הגמרא אומרת, איך היו מקריבים את הקורבן? היו נכנסים, לא כל ה-12 מיליון היו מגיעים, כי לא צריך היה להגיע לבית המקדש כולם, אלא כל קבוצה הייתה שולחת שליח אחד עם הקורבן. זאת אומרת שהגיעו להר הבית, להר הבית זה מקום בית המקדש, השטח של הר הבית זה 500 אמה על 500 אמה, זה 250 מטר על 250 מטר. כי אמה זה בערך חצי מטר, זאת אומרת 250 מטר על 250 מטר. שטח לא קטן, אבל גם לא כל כך גדול. בואו ננסה רגע לנסות לצייר במחשבה, בדמיון שלנו, חצות יום לפני ליל הסדר, מגיעים להר הבית 1,200,000 איש עם 1,200,000 כבשים. זה המציאות. הם מגיעים להר הבית. כל זה בשטח של 250 מטר על 250 מטר. איך היו מקרבים? מה סדר ההקרבה? חצי שעה אחרי חצות היום מתחילים להקריב את הקורבן, שהגמרא אומרת בשלוש כיתות. היו נכנסים כיתה אחת, כמו הקבוצה הראשונה, סוגרים את הדלתות ומקריבים. גמרא, יוצאים החוצה, נכנסת קבוצה שנייה, ככה שלוש קבוצות, וכל זה חייב להימשך לא יותר מארבע וחצי שעות. מעולם לא היה קורבן פסח, מקריבים אותו יותר מארבע וחצי שעות. השטח שהיה מותר לישראל להיכנס בבית המקדש, זה נקרא עזרת ישראל, זה השטח שלו 135 אמה על 15 אמה. זאת אומרת, 135 אמה זה בערך 70 מטר, בערך 70 מטר, אפילו טיפה פחות, אבל נגיד 70 מטר, על 7.5 מטר. לא קטן, אבל לא כל כך גדול. אז בואו נעשה חשבון עכשיו, כל קבוצה שנכנסת לשם, כל כיתה שנכנסת לשם, מה הגודל שלה? כמה אנשים נכנסו? עם 1,200,000, זאת אומרת שנכנסים לשעה וחצי, לעזרת ישראל, 400,000 איש עם 400,000 כבשים, שבשעה וחצי צריך לשחוט אותם. אפשר לעשות חשבון, אם שעה וחצי זה 90 דקות, וצריך לשחוט 400,000 כבשים, אז 400,000 לחלק ל-90, זה יוצא כמה שהיו שוחטים בדקה. זה 40,000 לחלק ל-9, זה בערך 4,000 כבשים לשחוט בדקה. כל דקה 4,000 כבשים לשחוט. מישהו יכול להבין איך אפשר לעשות כזה דבר? איך נכנסים 400,000 איש לשטח כזה? אבל זה, מכאן אנחנו רואים עד כמה כל המציאות הייתה כל כך ניסית ומופלאה, שלא, אין שום טבע בדבר הזה כמובן. אחר כך, בלילה, בואו ננסה לחשוב, איך אוכלים? איך אוכלים את הקורבן פסח? זה מצווה מדאורייתא, לאכול אותו אך ורק צלי אש. צלי אש, במילים שלנו, בוא נתרגם את זה למושגים המודרניים. מה זאת אומרת? מה? מנגל. מנגל. כן, עושים מנגל. עכשיו, בשטח של ירושלים, של בין החומות של היום, 1,200,000 מנגלים. אפשר להבין את זה? אז הגמרא אומרת, על הגגות, על החצרות, על המרפסות, היו עושים את זה, וצולים את הקורבן פסח. באותו לילה, אנחנו יכולים לתאר בשטח כזה 1,200,000 מנגלים, איזה ריחות היו שם בירושלים. איזה ריחות. ולא היה חסר לאף אחד מקום. לכולם היה מקום בירושלים. עד כאן זה, מה שאמרנו עכשיו זה כתוב בגמרא, זה לא חידוש. אותו תלמיד חכם עשה דבר מעניין. הוא אמר, אם הגיעו 12 מיליון איש, בוא נראה מה היה צריך להכין בשביל 12 מיליון איש, ונזכור, באים בעצם לשמונה ימים. למה שמונה ימים? שבעה ימי פסח, לפחות חצי יום לפני זה מגיעים וחצי יום אחרי זה נשארים. זאת שמונה ימים. אז צריך להכין שתייה, אוכל, מצות, יין, ואת כל מה שצריכים. גם הגמרא אומרת שבפסח כל אדם היה מתחייב בקורבנות. אדם נודר נדר, מלווי קורבן, קורבן תודה לא היו מקריבים בפסח. אבל כל אחד היה, או שהיה אדם היה מתחייב, אשם, חטאת, אדם הדליק אור בשבת בטעות, בשוגג, צריך להביא קורבן חטאת. מה היו עושים? אי אפשר כל רגע לנסוע לירושלים,
אז היו מביאים, מחכים עם כל הקורבנות לפסח. בפסח היו מביאים את כל הקורבנות. אז עכשיו, הכי פחות, הכי פחות בן אדם, אני אסביר למה. יש קורבן פסח, יש עולת ראייה, זה קורבן שצריך להביא כשמגיעים לבית המקדש, ויש קורבן חגיגה. אנחנו אוכלים ביצה וליל הסדר, זכר לקורבן חגיגה. זאת אומרת שכל אדם חייב להביא לפחות שלוש קורבנות. במינימום שבמינימום אדם מתחייב לפחות עוד קורבן אחד להביא. זאת אומרת, כל יהודי היה צריך להביא בעצם ארבע קורבנות. אם 12 מיליון איש מביאים בפסח ארבע קורבנות, זאת אומרת שבאותו שנה כמה קורבנות שחטו בירושלים? נעשה חשבון פשוט. 48, זה בערך 50 מיליון קורבנות נשחטו בכל פסח בירושלים. זה 50 מיליון. עכשיו בוא נחשוב. נזכור, אין שמחה אלא בבשר ויין. זאת אומרת שבאמת היו צריכים להביא עוד קורבנות בשביל לקורבן שלמים. כי היו אוכלים, בדרך כלל היו אוכלים קורבנות שלמים. אבל בוא נעשה חשבון אדם, שבעה ימים, שזה כולל שני ימי חג, יום טוב ראשון, יום טוב שני ושבת. זאת אומרת, שלושה הזה. מה היו אוכלים? לחם לא אוכלים. אז מה כל האכילה מתבססת על? או בשר או מצות. נכון? אוכלים מצות. וגם נזכור, אין שמחה אלא בבשר ויין. אז צריך גם להכין יין. בממוצע, יש ארבע כוסות, יש מנהג לשתות יין. כמה אדם אחד שותה בשבעה ימים? ניקח מינימום. כולל ארבע כוסות של ליל הסדר. מה? כמה? השבעה, אולי זה הרבה. בוא נלך למינימום. שתי בקבוקים, זה מינימום. ודאי שזה יותר, אתה צודק שזה יותר. אבל נגיד שתי מינימום. זאת אומרת, עכשיו נעשה חשבון. מצות. כמה מצות אדם אוכל שבעה ימים, שזה כולל לסדר, כולל היום טוב, שבת וכן הלאה. מינימום. מינימום שתי קילו. אז בוא נעשה חשבון, לפי זה, היו צריכים להכין באותו כל שנה בליל לפסח, בערך 25 מיליון קילו מצות. ואנחנו אומרים זה, אנחנו מדברים על המינימום. ו-25 מיליון בקבוקי יין. כל זה היה בפסח אחד שגרתי בירושלים, כל ההכנה הזאת. יש, מופיע, זה מובא בהרבה ספרים, יש מכתב של רומאי גוי, שהיה בירושלים לפני הפסח ובפסח, והוא כותב מכתב, המכתב הזה נשמר, הוא מתאר את ההכנה של ירושלים ליל הסדר. אז הוא אומר, דבר ראשון, כמה ימים לפני פסח, הוא אומר, שאתה עומד בירושלים ואתה מסתכל על הערים סביב, לא היו רואים פיסת אדמה. אתם יודעים למה? כי כל הסוחרי בהמות מכל הארץ, וגם מירדן, אז מדינות אחרות, אבל מהאזורים, כולם היו מביאים את הבהמות שלהם. זה הזמן למכור את כל הבהמות. נעשה חשבון, אמרנו, 50 מיליון בהמות היו צריכים להיות מינימום. על כל, על ה-50 מיליון תשים, אי אפשר להכניס לתוך ירושלים. אז היה אדרים אדרים מחוץ לירושלים. אז הוא כותב במכתב, לא ראינו פיסת אדמה מסביב לירושלים. כל הערים מלאים אדרים אדרים לירושלים. זה, כל זה, קצת, אמרנו מה זה היה להיות בבית המקדש בירושלים. בדרך אגב, גם בליל הסדר וגם בשבת היו אומרים את ההלל בניגון עם הלוויים, היו מנגנים. אי אפשר לתאר איזה ניגונים היו באותם ימים בבית המקדש, בירושלים של אז. אז זה קצת אמרנו את זה כהקדמה, קצת לעורר את הלב שנתגעגע לזה. ודרך אגב, לא היה אפילו מחלוקות בירושלים. זה ודאי, שזה הכל, אומנם הגמרא מסבירה שהיה שרשרת של כהנים, ושוחטים ומעבירים את הדם, שוחטים, הכל עושים את זה במהירות עצומה. אבל עם כל זה שזה היה במהירות עצומה, לשחוט 4,000 קורבנות בדקה, זה ודאי שלא היה שום טבע. לא היה שום טבע בירושלים. איך ישנו שם? נחשוב על ירושלים בין החומות של היום, 12 מיליון איש לפחות, זה בפסוט זה יותר. מה? צפוף קצת, אה? לכן הגמרא אומרת, ואיש לא אמר צר לי המקום, מללון בירושלים. היה שם מניינים בהר הבית, כולם היו עולים להתפלל בהר הבית. שם זה היה בית כנסת. היו עולים ביום טוב,
למעלה מ-10 מיליון איש להתפלל. איפה אפשר להכניס בכלל 10 מיליון איש? זה ודאי שהכל היה מעל המקום, מעל הזמן. זה ודאי, זה אין ספק בזה. אז וזה היה בסדר, זה היה בפסח שגרתי בירושלים. ככה זה היה. גם לחשוב לראות את כל המדינה, יומיים שלושה, על כרכרות, לא היה מכוניות, עגלות, סוסים, כרכרות, כל המשפחה, כולם חייבים לעלות לירושלים. חיוב לעלות לירושלים. היו כל הדרכים לירושלים. שנזכה לזה, בעזרת השם, השנה נוחה כבר, זה, קורבן פסח. אני אמרתי את כל זה לא, אמרתי את כל זה הכנה לזה. לא, לפסח, בעזרת השם, נתפלל בבוקר מן שחרית בבית המקדש, אבל... עכשיו נראה, נתבונן קצת בעניין של קורבן פסח. כתוב, בעניין של קורבן פסח, כתוב, כמו שאמרנו, יש הרבה מצוות בעניין של קורבן פסח, ואחד המצוות שהתורה אומרת לנו איך להכין ואיך לאכול את הקורבן פסח. אז כתוב בפסוק, זה פרשת בו, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש, ראשו על קרב ועל קרבו. נסביר מה כתוב פה. פה, בפסוק הזה, התורה אומרת לנו איך להכין ולאכול את הקורבן פסח. שימו לב, יש פה דין מיוחד. דין מיוחד, שלאכול אותו אך ורק צלי אש. קודם כל, לא, אסור שיהיה שום רוטב בהכנת הקורבן. דבר נוסף, כתוב, אל תאכלו ממנו נע. נע זה נון א' הכוונה. מה זה נע? מה זה המילה נע? אז חז"ל מסבירים שהכוונה לא לאכול אותו כשהוא לא מוכן לגמרי. חצי צלוי, שליש צלוי, שלושת רבעי צלוי. נע זה שהוא, נע הכוונה שהתחלנו את הבישול או את הצליעה שלו ולא סיימנו אותה. יש מושג בשבת, בגמרא, במסכת שבת, מאכל בן דורסאי. מאכל בן דורסאי שזה מבושל חצי בישול שלו. יש שם, שליש בישול, חצי בישול, אבל הכוונה שלא מבושל לגמרי. הגמרא אומרת, למה? מה זה, בן דורסאי היה גזלן, היה איזה שודד, אז לא היה לו זמן לאכול, הוא כבר כל מה היה במרדפים, אז הוא היה מכין את המאכל שלו, השליש או חצי היה מכין. אז נשאר המושג הזה, מאכל בן דורסאי. ראיתי פעם שאחד החכמים שואל שאלה, מה זכה בן דורסאי שכל הדורות לומדים אותו, מזכירים אותו, בעניין בהלכות שבת? איזה זכות הייתה לו לבן דורסאי. אז על כל פנים, התורה אומרת לנו כך, אל תאכלו ממנו נע, הכוונה חצי צלוי, וגם לא בשל מבושל במים, שאסור לבשל אותו בשום רוטב. לכן היו צריך להקפיד מאוד שהכל יהיה צלוי לגמרי, בלי שום רטיבות, שלא בשום רטיבות. כי אם צלי אש, זה התורה הגדירה לנו את אופן האכילה, וראשו על קרעיו ועל קרבו, שהיו צולים את הקורבן, הראש היה צריך להיות מונחת על קרעיו, זה הרגליים, ועל קרבו, על החלקים הפנימיים שלו. זה ההלכה. אומר הזוהר הקדוש, והיסוד שכתוב בזוהר הקדוש, מובא בהרבה הרבה מאוד ספרים. מה היסוד וההלכה הזאת לאכול דווקא ככה את הקורבן, דווקא צלי אש, שאסור שיש שום רוטב בקורבן. מה היסוד של הדבר? אומר הזוהר הקדוש, הזוהר זה בפרשת פיקודי. שם אומר הזוהר, שם הזוהר הוא בקצרה, אבל המפרשים שמביאים את הזוהר הם מעריכים מאוד בזה. דבר ראשון, מקורבן פסח אנחנו לומדים את כל יסודות, יציאת מצרים והגאולה, הכל נרמזים בתוך ענייני הקורבן. יש בזה, אפשר ללמוד את זה בעריכות מאוד גדולה. הפירושים שהקורבן מרמז, זה לא רעיונות באלמה, אלא זה בעצם הסיבות האמיתיות לעניין של קורבן פסח. יש לפעמים, אומרים, רעיון. רעיון יכול להיות מאוד יפה, וזה מותר להגיד את זה. אבל עדיין זה לא מכוון לעצם המצווה. פה, מה שאנחנו מדברים על קורבן פסח, אומר הזוהר הקדוש, זה מרמז על כל ענייני הגאולה, בקורבן עצמו זה נרמז. לכן קורבן פסח היה קורבן מאוד מאוד גבוה, מבחינת התיקון והמציאות הרוחנית שלו. יסוד ראשון בקורבן פסח, שהמצרים, הם באמת היו חכמים מאוד גדולים. זה לא כמו שאנחנו חושבים שהדורות הם היו פרימיטיביים. באמת, אם היה מגיע איזה מצרי פרעוני מהחרטומים, היום,
היה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיקח אותו. למה? הוא אומר, מאיזה דור פרימיטיבי הבאת אותנו? הם היו, היה להם ידיעות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, והם ידעו להשתמש בזה גם במדע וטכנולוגיה. לכן אנחנו רואים אצל המצרים, אנחנו רואים באמת דברים טכנולוגיים שעד היום לא מבינים אותם. איך עשו את הפירמידות? עד היום אין עדיין חברת בנייה בעולם שיכולה לבנות פירמידה. לא יודעים את זה. חניתה. לא, אף אחד לא יודע מה זה חניתה. אף אחד לא יודע. יש מלאכים פרעונים שהם כבר 3,000 שנה שלמים. אף אחד לא יודע איך לעשות את זה היום. ויש עוד הרבה, עוד הרבה מקורות לידיעה שלהם. אבל באמת הידיעה שלהם היא לא נבעה כמו היום מהחקירה הטבעית. היום המדע בנוי על חקירה טבעית. הם ידעו את זה מידיעות רוחניות שכמעט לא ידועות היום. למרות שיש כאלה שכן חוקרים את זה בעולם וכן יודעים מזה וגם נשתמש בזה, אבל הידיעות שלהם זה נבע מידיעות רוחניות. מה הידיעות הרוחניות? וכי יש להם קשר עם רוחניות? התשובה היא שכן, אבל לא הרוחניות שאנחנו מתכוונים. לא רוחניות שבקדושה, אלא יש רוחניות שבתומה. יש חוכמה של תומה, כמו שיש חוכמה שבקדושה, זה לעומת זה עשה אלוקים. יש למעשה מערכת שלמה, של ידיעות, רוחניות, איך משתמשים בכוחות רוחניים לצד התומה. וכל זה הקדוש ברוך הוא עשה בשביל הבחירה בעולם. אחד הדברים שהם ידעו והיו מומחים מאוד גדולים זה בחוכמת האסטרולוגיה. יש בזה חוכמה מאוד גבוהה, והם המצרים הקדמונים ידעו הרבה ידיעות מכוח האסטרולוגיה. לכן שורש וכל תחילת כוחות התאומה שלהם התחיל מאסטרולוגיה, והם ידעו שלחודשים, לכל חודש יש את המזל שלו, וראש המזלות וההשפעות, אתם יודעים מה זה היה? לפי תורתם. לפי תורתם, זה היה מזל של חודש ניסן. החודש הכי טוב למצרים מבחינת ההשפעות הרוחניות היה חודש ניסן. השיא של כוחם זה היה בחודש ניסן. ומהו המזל של חודש ניסן? מזל על הכוונה באסטרולוגיה. סדר ההשפעה זה מזל התלה. תלה זה הכבש. הם ידעו איך להשתמש בידיעות האלה, והרבה הרבה כוח ועוצמה הם היו מקבלים מזה. אנחנו לא יודעים אפילו, מה שאני אומר, אני יודע שאנחנו אפילו לא יודעים על מה מדובר. מדוע? כי בדורות שלנו יש הסתרה מאוד גדולה מכל הדברים האלה. אבל הם ידעו, לכן העבודה זרה, היה להם הרבה עבודות זרות. עבודה זרה זה לא איזה שטות באלמה. זה שקר וכפירה וטומאה, אבל עם כל זה משפיע השפעות, צריך לדעת, זה משפיע השפעות. יש השפעות להשפיע דרך הטומאה. השור של כל העבודה זרה שלהם זה היה המזל של חודש ניסן, מזל תלה. ואחד הדברים, אחד היסודות של הכפירה המצרית, הטומאה המצרית, זה היה שיש כוחות רוחניים טבעיים, אנחנו לומדים איך להשתמש בהם, וממילא אין לנו שום צורך ושום עניין להכיר מלכות של הקדוש ברוך הוא. לכן זה שורש כל הכפירה בעולם, החוכמה המצרית. הכירה שהם אומרים, אנחנו יודעים להשתמש, איך להמשיך השפעות, אנחנו לא צריכים את הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהגמרא אומרת, כשפים, מה זה המילה כישוף? מכחישים פמליה של מעלה. מה זה המושג מכחישים פמליה של מעלה? אנחנו כביכול טענה, והטענה היא, מי השם אשר ישמע בקולו? זה שמשה בא לדבר עם פרעה, אומר, תגיד, מה אתה מבלבל את הראש? אני כבר קיבלתי מאבא שלי, מסבא שלי. אנחנו דורות יודעים איך להניג את כל העולם, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים. כל התאוות, כל החיות, הכל יש לנו. עכשיו אתה בא, ואתה עכשיו רוצה להגיד לי, שיש מלך שהוא מניג את הכל, מי השם אשר ישמע בקולו? זה הטענה של פרעה. ובאמת הטענה שלו שהוא התבסס על זה. לכן עם ישראל, כדי להיטהר מכל התפיסת עולם הזאת, שזה לא פשוט, הם היו בממתת שערי תומה, זה הולך על הדבר הזה, על הנקודה הזאת, זה הממתת שערי תומה. הם האמינו, עם ישראל במצרים האמין בכל הכוחות האלה, האמין בכל המציאות הזאת. לכן מה הם היו צריכים לעשות? פעולה ראשונה ביציאת מצרים כדי להשתחרר מכל הכפירה המצרית? את העבודה זרה, שעם ישראל היו עובדי עבודה זרה, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. עם ישראל נכשל מאוד, במם תת שערי תומה בעבודה זרה,
הדבר הראשון שהם היו צריכים לעשות זה לכפור בעבודה זרה. מה עשו עם העבודה זרה? אתם מקדשים את התלה, את הכבש, לענייני התומה. הנה אני אראה לכם, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אני אראה לכם שהכבש הזה ימשיך לכם את כל ההשפעות ממני. אבל לא כמו שהם אומרים, אצלם זה היה קדוש, אסור לגעת בכבש. מה הם עשו? הוא אומר להם, ביוד בניסן, 4 ימים לפני יציאת מצרים, זה השבת הגדול, הוא אומר, תיקחו את הכבש, תקשרו כל בית, תקשרו כבש לרגליים של המיטה. והמצרים ישאלו אתכם, למה אתם עושים כזה דבר? תגידו, אתם הולכים להקריב אותו קורבן לקדוש ברוך הוא. את שיא העבודה זרה שלהם, אנחנו היינו צריכים קודם כל להקריב את זה לקדוש ברוך הוא. כתוב שהיה להם ניסיון עצום, צריך לדעת, זה היה ניסיון עצום, זה לצאת נגד כל המלכות, נגד כל התרבות, נגד כל ההשקפה והאמונה שבה הם גדלו וחיו 210 שנים, לכפור בזה כפירה מוחלטת. זה לא פשוט היה. והמצרים שם, בנס הם לא הרגו את כל... היה שמירה אלוקית על עם ישראל, שהם לא הרגו את עם ישראל. זה היה ניסיון מאוד גדול גם של ביטחון. הנה, אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, אנחנו כופרים בכם. ואנחנו לוקחים את האלילות שלכם, אנחנו הולכים עכשיו לעשות את הקורבן לקדוש ברוך הוא. דווקא במקום שבו קלקלו, שמה צריך לתקן. בדרך אגב, הניסיון של עם ישראל היה לפתוח בקדוש ברוך הוא, ולא לפתוח בעצם בכל המערכת חיים שהם חיו עד עכשיו. זה כמו שיגידו לנו עכשיו, אין ממון, אין ממשלה, אין חיילים, אין משטרה, אין עוד מלבדו. זהו, תלך רק עם הנקודה הזאת. אל תדאג לשום דבר. כל דבר שאתה צריך לדאוג בה בעולם הזה, זרוק את הכל. אתה לא חושב רגע אחד על כסף, לא על ביטחון, לא על ממשלה, לא על משטרה, הכל. לך תפקיר את עצמך לגמרי להנהגה של הקדוש ברוך הוא. וגם אנחנו יכולים לחשוב שזה לא פשוט. עכשיו, אל תלך מחר בבוקר לעבודה, אבל יש לי 6 ילדים קטנים בבית, שום דבר. הקדוש ברוך הוא זרנו פרנס את הכל. תחיה את זה עד הסוף. אל תדאג לשום דבר. הגיע הלילה, הילדים ישנים, אין לך שום אוכל בבית, כלום. ואין לך גם שקל אחד לקנות, לך תישן הכי רגוע בעולם. כי מחר בבוקר הקדוש ברוך הוא ידאג לך לגמרי. זה לא כל כך פשוט לחיות במדרגה כזאת. כמו הבעל שם טוב והתלמידים שלו, שהיו מקפידים שלא היה להם שקל בבית. עם כל הכסף שהיה נשאר להם, היו נותנים את הכל צדקה בשקיעת החמה. כדי שבלילה לא ילין כסף בביתם. למה? וזנו פרנס לכל, מה אני צריך? יום יום, יאמס לנו האל ישועת הנושא, להקדוש ברוך הוא מחר בבוקר, תלך כל מה שאתה צריך. רגע, אבל אני צריך מטרנה, יש לי תינוק בן חודשיים, אני צריך מטרנה בשבילו. מחר בבוקר, תקבל מטרנה. אני רוצה, אם אנחנו שואלים באמת בלב שלנו, איזה מדרגה הזאת, היינו יכולים לשאול רגועים באותו לילה, בפשוט לא ברור שהיינו יכולים לשאול רגועים באותו לילה. לקשור את הקורבן פסח זה היה, לקשור את הקורבן פסח זה היה לפתוח לגמרי בשם, זה היה ביטחון, זה לא פשוט, הם ידעו שהמצרים ירצו להרוג אותם על זה, בעצם הם יצאו נגדם, נגד כל המציאות של המצרים, בצורה מאוד חריפה. יש עבודה, כוונה, בתוך הליל סדר שאנחנו מכוונים על זה, על הנקודה הזאת. מתי? בתחילת הליל סדר, אנחנו אומרים את הסימנים של הליל סדר. זוכרים? קדש, רוחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא, מצא, וכן הלאה. שימו לב, יש פה שאלה. אנחנו אומרים, בהתחלה אנחנו נוטלים ידיים, נכון? קדש, רוחץ. ולאחר מכן, נוטלים ידיים לסעודה, רחצה. מגיד, רחצה, מוציא, מצא, נכון? יש שאלה שהמפרשים של ההגדה שואלים, למה בעניין של הנטילת ידיים אנחנו אומרים על זה רחץ או רחצה אחר כך? לכאורה מה היה צריך להיות כתוב? שאנחנו נוטלים ידיים, מה אנחנו מברכים? אשר קטענו במצווה וציוונו על נטילת ידיים. אנחנו לא קוראים לזה לרחוץ ידיים, אנחנו קוראים לזה ליטול ידיים, זה שונה. שואלים שאלה, למה סידרו לנו בסדר הסימנים של ההגדה את המילה רחץ ולא את המילה נטל? תיטול ידיים, נטילה, אנחנו נוטלים ידיים, אנחנו לא רוצים ידיים. כתוב, גם הרב הביא את זה בהגדה שלו, וגם זה, ראיתי את זה בכמה מפרשים שכותבים את היסוד הזה, רחץ בארמית, אנה רחץ בי, אנחנו רוחצים בארמית, מה זה רחץ? בטח, זה לשון ביטחון.
ואנחנו אומרים בסימנים של הגדה את המילה, קדש שהורחץ, קדש ופתח. לכוון בעניין הרחיצה של ה... בכל הנטילות ידיים של ליל הסדר, יש לנו שלוש נטילות ידיים. אחד בהתחלה לקרפס, אחד למצה, במים אחרונים. לפני ברכת המזון, שלוש פעמים, צריך לפתוח, לכוון, זה כוונה אמיתית, שרבנו ארי כותב, כוונה אמיתית של מכמה אנחנו מקבלים מנטילת הידיים של ליל הסדר, אנחנו מקבלים ביטחון לפתוח בשם כל השנה. וזה הכוונה של הרחיצה בליל הסדר, כדי שהוא חץ. אז הניסיון הראשון של עם ישראל בעניין של הקורבן פסח זה היה, באותו חוכמה כל כך גבוהה, כל כך גדולה, שכל כך הוכיחה את עצמה, בתלה, במזל, אותו תקריבו קורבן לקדוש ברוך הוא. במקום שבו קלקלתם, שם תתקנו. זה כתוב, ככה אומר הזוהר הקדוש, בעניין של קורבן פסח. אבל פה שאלה, למה לאכול אותו, מדוע לאכול אותו, בעצם, התורה אומרת לנו, לא נע, כבר לא חצי מבושל, ולא מבושל במים. יש, ואל הצלי יש. יש ספר שנקרא בני שכר, שם הוא מסביר את כל היסוד הזה על פי מאמר הזוהר הקדוש. הוא אומר שהעניין של האש, שימו לב, מה כשאנחנו צולים בשר, במקרה הזה את הקורבן פסח, מה עושה האש לבשר בעצם? מה במקרה שלנו, מה עושה לקורבן? מה? פעולה ראשונה, פעולה שנייה. נכון, נכון, אתה צודק, אמר נכון. האש, דבר ראשון, שואבת את הדם ושורפת אותו. כוח האש ממשיך, הוא מושך מהקורבן, מהבשר את הדם, וזה מה שאנחנו מכשירים כבד. או בכלל, מכשירים, זה בכוח האש. אז הדבר הראשון זה שואב את הדם ושורף אותו, דבר שני, מה הוא עושה? מה? לא, בפשטות, בצורה הכי פשוטה. מבשלת אותו. הרי, זאת אומרת שלהכין את הבשר שיהיה ראוי לאכילה, אז שימו לב דבר, איך הקדוש ברוך הוא התביע הטבע, שההכשרה של הבשר לאכילה, וזה נקרא בישול או צליה, בישול זה עם נוזל, צליה זה בלי נוזל, ההכנה היא בכל בריאת העולם, איך זה, באיזה כוח, הבשר נהיה מוכן לאכילה, כוח האש. האש היא זאת שמכינה בעצם את הבשר להיות ראוי להכינה. לכן, האש עושה שתי פעולות. אחד, שואבת את הדם ושורפת אותו. דבר שני, מכינה את הבשר, לאכילה. אומר רבני שכר, על פי דברי הזוהר הקדוש, אומר שכל זה מרמז על שתי עבודות ומציאויות, פעולות רוחניות, שכל אחד מאיתנו צריך לעבור כל ימי חייו. דבר ראשון, וזה כל זה בכוח האש, יש אש רוחנית. האש רוחנית זה התורה, זה המצוות, זה אהבת השם שבוערת בתוכנו, זה נקרא כוח האש שבתוכנו. הדבר ראשון, היא שורפת את הדמים. מה זה הדמים? הדמים האחורים. לכן הדם הוא הנפש. בבהמה, איזה נפש יש לבהמה? נפש בהמית. מה זה נפש בהמית? בנפש הבהמית שגם באדם יש, יש את כל התאוות, כל המידות הרעות יש. לכן צריך את כוח האש שקודם כל, כדי להכין את עצמנו למציאות הרוחנית שנקראת כנגד האכילה, צריך קודם כל פעולת הכנה, שריפת הדם, שאיבת הדם ולשרוף את הדם. מה זה? בכוח התורה הצדיק, התפילות שלנו, אהבת השם שיש בתוכנו, אנחנו קודם כל צריכים לעשות פעולה ראשונה, לשרוף ולבטל את הנפש הבהמית שבתוכנו, שזה כל התאוות וכל המידות הרעות. דבר שני, צריך להכין אותו, את עצמנו לאכילה. מה זה האכילה ברוחניות? האכילה ברוחניות זה לקבל את האור של התורה לתוכנו. זאת אומרת שיש פה שתי דברים. דבר אחד זה לשרוף את הרע, לבטל את הרע שבתוכנו. דבר שני זה כנגד הסור מרע. והבחינה השנייה זה עשה טוב, זה לקבל את האור, אור של התורה ושל הקדוש ברוך הוא, לקבל את זה בתוכנו. אומר רבני שכר, זה שתי הפרטים שהתורה מציינת לנו באכילה. אל תאכלו ממנו נע, חצי מבושל, הנע זה אל תשאבו את הדם רק חלק, אלא תגמרו את כל השאיבת הדם, כי רק בצליה גמורה כל הדם יוצא ממנו. מה זה מרמז לנו ברוחניות? זה רמז ברוחניות שנדע שאדם מתחיל לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא כבר רוצה ברוך השם להיות מלאך. להיות רבי שמעון בר יוחאי, כל היום ללמוד תורה. קודם כל, השאיפה היא טובה, היא שאיפה אמיתית.
אבל אתה לא יכול להיות רבי שמעון בר יוחאי בבחינת נע, רק חצי צליה. אתה צריך להוציא את כל הדמים האחורים. רבנו אומר, צריך להוציא את כל הדמים האחורים, כל המידות, כל התאוות. וזה הרמז, זה השורש, לא תוכלו, אל תוכלו מנונה, שאנחנו חייבים לעבור את כל התהליך של הצליה. לכן היא שורפת אותנו לפעמים. כי זה, הכל זה להוציא את הרע מתוכנו. התורה, התפילה, המצוות, הם, יש להם את הכוח הזה של האש. אבל אי אפשר לעשות את כל זה בלי התקשרות לצדיק. חייבים שהצדיק יאיר בנו את כל המהלך הזה. לכן רבנו אמר את הדיבור הזה, מה הוא אמר? קורבן פסח. האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. האש שלי תשרוף לכם את כל הרע שבתוככם. בכוח הצדיק אנחנו שורפים את כל הרע שיש בתוכנו. זה הנקודה הראשונה. הדבר השני זה, אל תאכלו ממנו נע בשל מבושל במים. לכאורה, בסדר, מה הבעיה של המים? מה הכוונה, מהבחינה הרוחנית, מה הבעיה? אז יש, הרבנו אומר, שיש צדיקים שהם מנהיגים את האדם, אבל הם עדיין אין להם את הכוח להביא את האדם לתיקון השלם. צריך לחפש תמיד צדיקים כאלה שהם יוכלו להביא אותנו לתיקון השלם שלנו. וזה אש נקייה בתאורה, היא תשרוף, שיכולה לשרוף לנו את כל הרע. האש זה מידת הגבורות, המים זה מידת החסדים. האדם צריך לדעת, כדי להגיע לתיקון השלם ולקבל את התורה בשלמות, אסור שיהיה מעורב, אנחנו חייבים ללכת עם מידת הגבורות עד הסוף. מה הכוונה ללכת עם מידת הגבורות עד הסוף? בשלב מסוים בלי שיתוף של חסדים, מה הכוונה? חסדים זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו מצידו, במתנת חינם. גבורות זה מה שאדם מקבל מכוח עבודתו. לכן התורה אומרת, קורבן פסח, שזה עניין הגאולה, זה חייב להיות אך ורק מצד הגבורות בלי שיתוף של חסדים. מה זאת אומרת, הלכה למעשה, מה זאת אומרת גבורות בלי שיתוף של חסדים? שאנחנו נזכה להתעורר בתשובה על כל המציאות שלנו, כל המעשים שלנו, שנזכה לעשות תשובה מכוח החרטה והתפילה וההתבודדות שלנו, בלי שהקדוש ברוך הוא יצטרך מצידו להבליג לנו ולסלוח לנו, אלא נעשה תשובה כזאת שהקדוש ברוך הוא אפילו במידת הדין מוכל לנו מחילה גמורה. איך עושים את זה? מהי העבודה הלכה למעשה בדבר הזה? וזה הסוד של הצלי אש בקורבן פסח, זה שהאדם הולך בדרך של חשבון הנפש, התבוננות, התבודדות, להתבונן בעצמו עד שהוא יכיר את כל הרע שבתוכו, והוא יצעק על כל הרע שלו, תרחם עליי ותסלח לי. אז זה נקרא שזה בא הכל מצד האדם עצמו. בלי שהקדוש ברוך הוא, זה לא, אין פה מתנת חינם, אין פה חסד. להשיג את זה, באמת כל אחד יכול, אבל באיזה תנאי, שהאדם עושה תשובה מכוח, מתעוררות מצד עצמו. תמיד מסייעים לנו, אבל אנחנו לוקחים את הסיוע הזה, להגיע לחשבון שאדם יכיר את עצמו, יכיר את כל היצרה שלו. שאדם יכיר את הכעס שלו, את הגאווה שלו, את התאוות שלו, את כל המידות, ועל כל זה הוא יבקש סליחה. אז ברגע שאדם מבקש סליחה, אז יוצא בעצם שהאדם עושה מכוח עצמו תשובה על כל הדברים, ואז הוא מקבל את זה בדין ולא בחסד, לא במתנת חינם. וזה סוד צלי אש, לא במים, לא לבשל את הקורבן במים, כי מים זה מידת החסדים, זה בחינת החסדים. אז אם אדם עושה 80% תשובה ו-20% הקדוש ברוך הוא מוכר לו, זה נקרא משתתף פה גם בחינת החסדים, המתנה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לנו בקורבן פסח שמתגלה עניין הגאולה השלמה, אני רוצה שאתם מכוח עצמכם תעשו תשובה על הכל. איך לעשות תשובה? שאדם יבדוק את עצמו, שאדם יבדוק איפה אני כועס, איפה אני טועה בדברים, איפה אני בעל גאווה, איפה אני בעל תאווה. וכשאדם רואה את זה ומבקש סליחה, סולחים לנו, הקדוש ברוך הוא סולח לנו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנתקן את עצמנו בשלמות, כי אנחנו מכוח עצמנו לא יכולים לתקן את עצמנו בשלמות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נכיר את עצמנו בשלמות ונבקש רחמים. וזה נקרא תשובה שלמה. שאדם יודע, מכיר את עצמו בשלמות, ומבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא להיות במקום הזה. לכן, אנחנו לא צריכים לפחד ממה שאנחנו מגלים בתוכנו יצרה. אדרבה, כשאדם מגלה בתוכו יצרה, צריך לעשות סעודת הודיה לקדוש ברוך הוא, לשמוח בזה. מדוע? כי עכשיו אני בא ומבקש ממקום אמיתי. הנה, אני רואה, אני כעסן, אני קנאי, אני בעל גאווה, אני בעל תאווה. להכיר את זה ולהעלות את זה למעלה. זה נקרא שקורבן פסח, זה העניין של הגאולה, בא בצלי אש בלי מים.
לכן התורה אומרת לא תבשלו אותו במים, כי אני רוצה שהקורבן הזה העבודה תהיה בשלמות אליי. התורה אומרת איך לצלוט אותו על האש, ראשו, כתוב בפסוק, ראשו על קרב ועל קרבו. מה זאת אומרת? את הראש של הקורבן פסח שמים על הרגליים ושמים אותו, ומתחת לרגליים כל הפנימיות. קרבו זה הכוונה מה שיש בתוכו, בקרבו, בפנימיות שלו. בדרך כלל זה המאיים, החלקים הפנימיים. ככה היה צריך לצלוט את הקורבן. איזה מין הלכה הזאת? מהתורה. צריך שצולים את הקורבן, הראש על הרגליים, על קרבו. מי צריך? מה זה כל כך חשוב לצלוט את זה ככה? אלא רמז גדול יש פה, ראשו זה המחשבה של האדם, המחשבה שלך קודם כל תהיה על הרגלין שלך. מה זה הרגלין? הרגלין זה נקרא כל החלקים שאנחנו בעולם הזה, חיים בעולם הזה, זה נקרא בחינת הרגלין, כל התאוות, כל המציאות של העולם הזה. הראש על, על, על קרב, זאת אומרת על הרגלין, תסתכל בכל התאוות שלך, ואחרי שתראה את כל התאוות שלך, תדע לך, כנס לתוך הפנימיות הלב שלך, להכיר את כל היצרה שבתוכך. זה הסוד של הקורבן פסח, ראשו על קרעיו ועל קרבו. להכיר את כל המציאות האמיתית. משם תקריב לי קורבן. מה הכוונה? משם תצעק אליי שאני אעזור לך. ואז הקורבן הוא שלם. ואז יש שלמות, יש שלמות לקורבן. יש דין מאוד מעניין בדבר הזה, שהיה כתוב, כשאמרנו קודם, שאדם היה לוקח את הקורבן ומביא, מביא את הקורבן. ואז הייתה קבוצה שנקראים בלשון חז"ל מנויים, היו מנויים על הקורבן, משפחה אחת, שתי משפחות, היו מחליטים לעשות ליל הסדר בבית מסוים, לא רק בבית, בחדר מסוים. אנחנו לא מכינים חדר לליל הסדר, פשוט מכינים לחדר ליל הסדר. מכינים שולחן, מכינים את היין, מביאים לשם את הקורבן. מה היה קורה ברגע שהם מביאים את הקורבן? שימו לב דבר מאוד מעניין. הקורבן היה מקדש את כל האזור, איפה שהחליטו לעשות את הליל הסדר, אסור להוציא את הקורבן מחוץ למקום הזה. זאת אומרת, הקורבן חייב עכשיו להישאר פה, ופה חייבים לאכול אותו. לא תוציא ממנו חוצה. אסור להוציא אותו מחוץ לחדר או למקום שבו החליטו לעשות את הליל הסדר. דין מהתורה. איזה מין דבר זה? עכשיו, אם היו שתי קבוצות, היה אולם גדול והיו שתי קבוצות, אז כל קבוצה במקום שבו הכינה, אסור לה להוציא את זה מהאזור שלה. אז היה תופס, זה נקרא הקורבן תופס את מקומו. מה זה? מה זה? מה זה הדין הזה שתופס את קורבנו? ברגע שהקורבן פסח היה מגיע אל המקום שבו החליטו לעשות את הליל סדר, הוא היה מקדש את המקום הזה בקדושת בית המקדש. ולכן באותו, בכל הליל סדר, איפה שאדם היה יושב ועושה את הליל סדר, אסור להוציא את הקורבן החוצה. זה כמו שבבית המקדש יש קורבנות חטאת, אסור לאכול אותה בחוץ. קורבנות חטאת השם והשלמים, שזה קודשים קלים, אסור להוציא מחוץ לירושלים. זאת אומרת, הקורבן מקדש את המקום שהתורה הגדירה לו. שימו לב איזה קדושה היה בליל הסדר, שהקורבן פסח היה מקדש את החדר שהיו עושים את הליל סדר בקדושת בית המקדש. כל זה מהגילוי העצום שלכל יהודי יש לו בעצם את הדלת אמות הפרטיות שלו, שזה קודש הקודשים שלו, בית המקדש שלו. לכל אחד מוכן לנו, לעתיד לבוא, כל אחד יראה איך בעצם בתוך הדלת אמות שלו יש את בית המקדש, יש את השכינה, יש את הכל. זה, לכל אחד יש את הבחינה הזאת. אז כל זה היה מתגלה ביסוד הקורבן פסח, שהיה צריך לאכול אותו צלי אש, וצלי אש זה הכוונה לעשות תשובה בכוח הצדיק, שאמר האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. זה לשרוף את כל הרע שבתוכנו. לשרוף את הרע שבתוכנו זה על ידי תשובה. ותשובה משמעותה, פירוש המושג תשובה זה, שאדם מכיר את האמת, את האמת שבתוכו, ומעלה את זה למעלה. מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. כי עיקר התשובה זה הכרת האמת. לכן, שאם אדם פתאום רואה שיש בו מידות לא טובות, מתגלה לו בתוכו, מתחילים לצוף פתאום, הרבה פעמים הוא אומר, מה, אני כזה גרוע, כאלה דברים, ברגע שאתה רואה את זה, אל תיפול בדעתך, הפוך, תשמח. זה, ברגע שנודע לך משהו, סימן שאתה בדרך התשובה האמיתית. וזה האש של התוקד, זה האש של הקורבן, של הקורבן פסח. מאוד מעניין, יש פה דבר מאוד מעניין, זה היה, לגאון מבין, היה תלמיד מאוד גדול, קראו לו רב חיים מוולוז'ין. רב חיים מוולוז'ין היה אח, קראו לו רב זלמן מוולוז'ין. והרב זלמן היה אדם, הוא נפטר בגיל צעיר, בגיל 30 פלוס הוא נפטר, היה אדם מאוד מאוד מיוחד. הוא היה יושב כל היום, כל היום היה לו מתורה, בלי הפסקה.
כל מי שנכנס אליו, ישר הוא לא דיבר אף פעם בשום דבר מענייני העולם. נשמה, נשמה של 3/4 מלאך, חצי בן אדם, רבע בן אדם. הוא כל היום היה, וכל מי שנכנס אליו, ישר היום הוא לא חידושי תורה. אחד הדברים שרב זלמן מוולוז'ין, אח של רב חיים מוולוז'ין, היה מאוד אהב לעשות, זה למצוא איך כל ההלכות, כל המצוות, כל מה שכתוב בכל הספרים, הכל, איך, איפה, איפה זה נרמז בתורה. אז בעניין של קורבן פסח כתוב, לא תוציא ממנו חוצה, ועצם לא תשברו בו. זה עוד שתי מצוות בקורבן פסח. אמרנו קודם, 17 מצוות יש בקורבן. אז עוד שתי מצוות זה, לא תוציא ממנו חוצה, ועצם לא תשברו בו. מה הכוונה? מה זה אומר? אמר, דבר ראשון, לא תוציא ממנו חוצה, אמרנו, איפה שהוא תופס את מקומו, אסור להוציא אותו מחוץ. אם עכשיו החלטנו לעשות פה בחדר, ליל סדר, והקורבן הגיע לליל הסדר, הגיע הלילה, אסור להוציא אותו מחוץ לחדר. זה הכוונה, לא תוציא ממנו חוצה. שאסור להוציא אותו מחוץ לחבורת מנויים. זה דבר אחד. דבר שני, אסור לשבור עצמות בקורבן פסח. קורבן פסח, לפעמים אדם אוכל קורבן, זה כבש, זה סך הכל זה טעים, זה צלי, היה, אז היה טעים מאוד. הוא רוצה לקחת את הבשר בתוך העצם, אסור. עצם לא תשברו בו. זה פסוק. לא תוציא ממנו חוצה ועצם לא תשברו בו. שאל רב חיים מוולוז'ין, שאלה, תראו, שימו לב איזה דיוק יפה. אומר רב חיים מוולוז'ין, יש לי שאלה על הפסוק הזה. לא תוציא ממנו חוצה, נכון? הלשון, זה בפסוק אחד, מה שאמרנו זה בפסוק אחד. לא תוציא ממנו חוצה, זה לשון יחיד או רבים? לא תוציא ממנו. יחיד, לא תוציא ממנו חוצה. ועצם לא תשברו בו, עבר לרבים. אם התחלת ביחיד, תסיים ביחיד, התחלת רבים, רבים, למה השינוי הזה? למה אתה מתחיל ביחיד ואתה עובר לרבים? זה שאל רב זלמן מוולוז'ין. אומר רב זלמן מוולוז'ין, כתוב ברמב״ם, וזה הלכה למשה מסיני, הלכה הזאת. אם הוציאו קורבן פסח החוצה, הוציאו אותו החוצה, עברו על איסור, כתוב, לא תוציאו ממנו חוצה, עברו על איסור. אבל בא עכשיו אחד מהקבוצה ואמר, רגע, מה עשיתם? מה פתאום הוצאתם? הכניס אותו עוד פעם. הכניס אותו בחזרה. בא מישהו אחר, טעה, לא טעה, לא משנה, הוציא אותו החוצה. שאלה, האם האדם השני עבר על איסור שלא תוציא ממנו חוצה? או לא עבר על איסור? הלכה למשה מסיני לא, רק הראשון, רק מי שהוציא אותו. למה? כי הראשון שהוציא אותו כבר פסל אותו. מה אחר כך הוצאת אותו? הוצאת הקורבן פסול, הוא ממילא כבר פסול. אז אין בזה, אין איזה שתיים שעברו איסור. מי שהוציא אותו, הראשון שהוציא אותו, עבר על איסור מהתורה, לא תוציא ממנו חוצה, וזהו, השני כבר לא עבר. אבל אם אדם לקח עצם, הייתה עצם של הכבש, כזאת גדולה, עסיסית, שבר אותה, אכל. בא חבר שלו, ראה את זה, אומר, או-הו, אז אני רואה שיש בעצם הזאת בשר טעים בפנים. לקח את החתיכה שנשארה, חצי מהשבוע, שבר אותה. עבר על איסור, השני עבר על איסור או לא עבר על איסור? מה? אומר זלמן וולוז'ין, אז זה כתוב, לא תוציא ממנו חוצה, רק אחד עובר. עצם לא תשברו בו, למה זה כתוב ברבים? להגיד לך שכמה שישברו את העצם, את אותה עצם, ישברו עוד פעם ועוד פעם, כולם יעברו על איסור דאורייתא. כל זה נרמז בזה. כל זה נרמז בתוך הפסוק הזה. אז זה קצת דיברנו על העניין של הקורבן פסח. עכשיו, נראה עוד דבר. אמרנו קודם, התחלנו קודם, שהאמונה של המצרים, זה היה שבעצם יש כוחות רוחניים טבעיים, ואנחנו לא צריכים את הקדוש ברוך הוא. הם אומרים ככה, זו הטענה. אנחנו לא צריכים, אנחנו יודעים להגיד, להשתמש, ושימו לב, הם ידעו להשתמש בכוחות רוחניים מאוד גבוהים. מאיפה אנחנו לומדים את זה? כתוב, כשמשה בא, אז כתוב שעשה להם סימנים, ואז כתוב, ועשו חן החרטומים בלתיהם. כמה פסוקים אחרי זה כתוב, ועשו חן החרטומים בלהתיהם. בהתחלה כתוב בלתיהם, ואחר כך כתוב בלהתיהם. לא שמים לב, אבל בעצם, בפסוק שאחרי זה, יש במילה בלהתיהם, יש תוספת ה', זה לא כתוב באותו, זה לא את המילה. בהתחלה כתוב ועשו חן החרטומים בלהתיהם. ואחר כך כתוב ועשו חן החרטומים בלהתיהם עם ה'. בהתחלה בלי ה', ואחר כך עם ה'. המדרש, מדרש רבה, רש"י מביא חלק מהמדרש הזה. מדוע השינוי? למה כתוב בהתחלה בלתיהם, ואחר כך בלהתיהם? זה לא טעות בתורה.
לא שמישהו כתב סופר טועה, אלא אומר רש"י, באמת זה שתי מילים שונות. בלתיהם הראשון זה מלשון בלט, בלט זה בשקט. בשקט, מה הכוונה? והסוכן החתומים בלתיהם בראשון, השתמשו בשינדלדים שבאים בשקט, אף אחד לא שומע אותם, לא רואה אותם. זה הכוונה שהם יכלו להשתמש בשינדלדים, הם שלטו על השינדלדים. בלהתיהם, אומר המדרש, מה זה בלהתיהם? שורש אחר לגמרי. זה לא שורש בלט, זה שורש להט. להט, זה אש. להט, כן, בסדר, להט, אבל מה שורש המילה? להט, אש. אש, זה אש. אומר המדרש, בלהתיהם, אם היי, זה כוונה שהם השתמשו במלאכי חבלה, שנקראים מלאכים של אש. אז מפה אנחנו לומדים דבר נורא. הם ידעו לשלוט ולהשתמש בשין דלדים ובמלאכי חבלה. זאת אומרת, עד איכן הכוחות שלהם, עד איכן הכוחות שלהם הגיעו. לכן, בא משה רבנו, הם באמת ידעו להשתמש בזה, זה לא סיפורים באלמה, הם ממש השתמשו בשין דלדים. לכן משה רבנו בא ואמר, השם שלח אותי אליכם. והקדוש ברוך הוא אמר לי, שלח את עמי ויעבדוני. משה, מה התגובה הראשונה של פרעה? מה הוא אומר דבר ראשון למשה? מי השם אשר ישמע בקולו? פה היה הוויכוח הנצחי בין הקדושה לטומאה. משה רבנו בא ואומר, אתה יודע את כל הכוחות האלה. אני יודע גם את כל הכוחות שאתה יודע. אתה יודע להשתמש בשינדלדים, במלאכים, אתה עושה פטנטים, אתה משפיע השפעות, אתה יכול להוריד גשמים, אתה יכול לעשות הרבה דברים. נכון? אבל תדע לך, יש מלך על כל הכוחות האלה. והמלך הזה בחר בנו מכל העמים, ורוצה לתת לנו את התורה. והמלך הזה זה הקדוש ברוך הוא, שם הוויה, י' ו' ו' ואתה צריך לשמוע בקולו. אומר פרעה, אני דורות יודע איך להשתמש פה, לעשות הכל, תראה מה, אנחנו שולטים בעולם, יש לנו את כל ההשפעות, את הכל אצלנו, הכל, מה שאנחנו רוצים, חיות, עושר, שמחה, הכל יש לנו. אתה בא עכשיו אומר לי, מגלה לי איזה חידוש, שיש מלך על כל הכוחות האלה, ואני צריך להשתעבד למלך הזה. מי שמע כזאת? 10 מכות הוא צריך לקבל בשביל להבין שיש מלך ששולט על הכל. זה, כל המכות של מצרים זה היה שלב אחרי שלב, כל מכה זה לשבור אצל פרעה את האמונה הזאת, את הכפירה הזאת. באמת, הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה בשביל פרעה. פרעה, אם זה פרעה, פרעה זה סתירה אחת, תקבל מכה אחת ושילך הביתה. מי צריך להתעסק איתו 10 מכות? אומר הזוהר הקדוש, זה היה בשביל ישראל. ישראל היו בתוך כל הכפירה הזאת. בשביל עם ישראל היה צריך את כל המכות הזה. לכן הזוהר הזוהר, נגוף למצרים ורפו לישראל. כי כל מכה זה היה בשביל שעם ישראל יפנים בתוכו את האמונה בקדוש ברוך הוא. זה היה היסוד והשורש של הדבר. לכן השורש של הוויכוח בין הקדושה לטומאה הוא, האם יש השפעה, האם הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם או לא מנהיג את העולם. הם לאו דווקא טוענים, הכופרים לאו דווקא טוענים שאין את הקדוש ברוך הוא. גם אם יש את הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עזב השם את הארץ, מה יש לו להתעסק עם העולם הזה? מה זה העולם עם כל השטויות שפה? מה יש לו להתעסק? זה נמרוד, נמרוד, פרעה, זה הטענה שלהם. אברהם ומשה הם טוענים את הטענה הזאת, יש מלך שמשגיח בהשגחה פרטית ורוצה מאיתנו משהו, רוצה מאיתנו מהדבר הזה. היסוד הזה, זה מה שכתוב בהגדה, ולבן ביקש לעקור את הכל. הכל, זה יש בזה הרבה פנימיות, אבל נגיד את זה בקצרה, הכל זה מידת היסוד. מידת היסוד של האור של הקדוש ברוך הוא, היא משפיעה לבריאה את כל החיות שלה. לבן הוא שורש כל הכפירה בעולם, ביקש לעקור את הכל. מה זה ביקש לעקור את הכל? ביקש לעקור, הכוונה לבטל במחשבה שלנו, לבטל בעולם, לבטל את הכל, את היסוד, את השורש שהקדוש ברוך הוא משפיע על הבריאה. זה נקרא הכל, כי הכל זה נקרא יסוד המשפיע. אז לבן רצה בעצם לבטל את כל האמונה שיש בעולם, שאנחנו כל רגע וכל שנייה צריכים את הקדוש ברוך הוא. זה ההתמודדות בעצם בין הקדושה לבין ה... נגיד עוד נקודה אחת, בעניין של של ליל הסדר, יש... אולי בעצם הממרה הידועה ביותר בהגדה של פסח, כמה ניגונים נכתב על זה, והיא שעמד עלינו ולאבותינו. שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. יש שאלה, מי זאת היא שעמדה עלינו ולאבותינו? דיברנו על זה שבוע שעבר? מה? נחזור על זה?
אז יש שתי תשובות במפרשים. אחד זה ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, והתשובה השנייה זה השכינה, נכון. אבל באמת, מה עומק הדבר? התשובות ודאי הן נכונות, אבל מה עומק הדבר? מה המשמעות העמוקה? אמרנו בשבוע שעבר שדיברנו על זה, למעשה, כל היסוד של בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש. כל היסוד של בריאת העולם, זה שהקדוש ברוך הוא יצר מציאות, איפה זה נעלם? נעלמה לי פרשה. בבאתי זה פה. הקדוש ברוך הוא יצר מציאות שנקראת בלשון המקובלים החלל הפנוי. זה ממרה מאוד ידועה, עלה ברצונו הפשוט לברוא את העולם, צמצם את האור לצדדים ויצר את החלל הפנוי. המושגים שרבנו ארי השתמש בהם, הם, שאנחנו קוראים את זה, אז ישר מציירים ציור גיאומטרי במחשבה, במדמה שלנו, ציור גיאומטרי. אבל זה נכון לעשות את זה, אבל צריך לדעת שיש לזה משמעות עמוקה. המושג של החלל הפנוי, מבחינה רוחנית, רוחנית ונפשית, למעשה זה יסוד הבריאה. ויסוד הבריאה היא, יסוד הבריאה זה שכל המציאות, כלומר כל הנבראים במציאות של חסרון. אנחנו לעולם חסרים. ולכן אנחנו תמיד צריכים להשלים את החסרון הזה. אין מציאות שאנחנו לא נהיה חסרים פה. אפשר לראות את זה ממציאות האכילה שלנו, לקחת את זה כדוגמה ומשל לכל המציאות. אדם רעב, חסר לו. הוא רוצה עכשיו, הוא צריך לאכול, הוא רוצה לאכול כדי להשלים את החסרון הזה. שימו לב, אדם ברוך השם עשה סעודה טובה, תשינה, ברווזים, ברבורים, טפחי אדמה, הכל, הכי טוב שבעולם. סביע עד למאוד, מאוד מאוד סביע, הוא מאוד סביע. אחרי זה, מה קורה אחרי זה? כמה זמן הוא סביע? 5 שעות, 6 שעות? אם הוא אכל ממש הרבה, 7 שעות, כי חזל אומרים, בין סעודה לסעודה 6 שעות. ופתאום אחרי 6-7 שעות, אכלת כזאת סעודה, מה הוא עושה? הוא לחפש עוד פעם אוכל. מה קרה? הצורך, החסרון, יש פה איזה חסרון שאנחנו משלימים אותו על ידי אכילה. שימו לב, גם כשאנחנו משלימים אותו, שוב פעם חוזר מציאות החסרון. רואים, באכילה רואים את זה, אבל צריך לדעת, ככה זה גם ברוחני ונפשי. תמיד אנחנו חסרים. אדם עכשיו, למשל, דוגמה, למד תורה, או שהיה באיזה חוויה, שמח, מאושר, הוא מלא, מרגיש מלא, מבחינה רוחנית. עוד כמה שעות הוא עוד פעם יצטרך להתחיל את כל התהליך. למה? בגלל שהדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שלעולם אנחנו חסרים. ואנחנו צריכים להשלים את החסרון הזה. החסרון במהות שלו, הפנימית, מה חסר לנו בעצם? עושר, שמחה ותענוג. זה החסרון הפנימי, העמוק, תמיד חסר לנו את הדבר הזה. יש סיבות מאוד גדולות לדבר הזה. למעשה, בדרך זאת, הקדוש ברוך הוא יצר את מציאות העבודה והבחירה. מדוע? כי יש דרך להשלים את החיות, השמחה, את העושר, את התענוג מהקדושה, ויש דרך להשלים את זה מצד הצד האחר. ובשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא ברא את כל זה. לעולם האדם חייב לחפש את ההשלמה הזאת. לכן לא נברא, הרמח"ל כותב, לא נברא אדם אלא להתענג. תמיד אנחנו מחפשים בעצם תענוגים. יש בנפש האדם, התורה מגלה לנו את זה, זכר ונקבה, נקבה ברעם. מה זה זכר ונקבה ברעם? מלבד המציאות שגלויה לנו, איש ואישה, יש פה גם שורש רוחני. יש כוח שנקרא כוח הזכר, ויש כוח שנקרא כוח הנקבה. וכל אחד, כל נברא כלול משתי הכוחות האלה. זאת אומרת, גם באיש יש זכר ונקבה, וגם באישה יש זכר ונקבה. מה זה כוח הזכר? כוח הזכר זה כוח המלחמה. זה הכוח שהאדם יכול ללמוד, להתמודד, להילחם על מה שצריך להילחם. זה נקרא כוח הזכר שבאדם. לכן הגמרא אומרת, דרכו של איש לצאת למלחמה ואין דרכה של אישה לצאת למלחמה. הכוונה שהמלחמה בעולם זה מכוח האיש, כוח הזכר שבתוכנו. זה הכוח הלוחם. כל דבר צריך מלחמה. אדם רוצה לקום בבוקר מוקדם, הוא צריך ללחם על זה. הוא רוצה לישון, צריך ללחם מזה. אדם רוצה לכעוס, צריך ללחם, לא לכעוס. אדם רוצה לשמור את העיניים, אנחנו מכירים את זה. יש ניסיון, אדם צריך ללחם בזה. אז יש מציאות של מלחמה בעולם. יש באדם. יש באדם עוד מציאות,
עוד מציאות שזה יקרא כוח הנקבה, כוח הנוגבה. זה באמת כוח מאוד גבוה באדם. מה זה כוח הנוגבה שבאדם? זה הרצון והצורך לקבל תענוגים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה, שנכון שיש לנו כוח לוותר וללחם, אבל בד בבד יש לנו גם כוח, כוח בתוכנו שמחפש תמיד, תמיד מחפש תענוגים. כל הבחירה היא בעצם מושתתת על הנקודה הזאת של הכוח הזה. כי אנחנו חייבים תענוגים, אז הקדוש ברוך הוא עשה דרך לקבל את זה מצד הקדושה, והקדוש ברוך הוא עשה דרך בשביל הניסיון לקבל את זה מהצד האחר. לכן אנחנו תמיד עומדים בעצם בהתמודדות מאיפה לקבל את הכוח. ברגע שאדם יהודי מקבל, התרגל. לא משנה כרגע למה, אנחנו לא שופטים, רק אומרים מציאות. אדם מתרגל לקבל את החיות, את התענוג מהעולם הזה, מתאהבות העולם הזה, מרצונות העולם הזה. מה זה המציאות הזאת? הבת, הנוקבה, שבתוכנו ירדה לגלות. שאנחנו לא מקבלים את זה מצד הקדושה, אנחנו מקבלים את זה בעצם מהצד האחר. זה בעומק הדבר, זה הגלות השכינה. לכן השכינה גם נקראת בלשון של אישה, נקבה, להגיד לנו שכל הכוח הנוקבה ירד לגלות. אם אנחנו נתבונן, כל הכוחות של היצר רק כנגדנו, מאיזה שורש הוא יוצא? שהוא יכול לפתות אותנו. ושהוא מפתה אותנו, מהו הפיתוי שהוא מפתה אותנו? כל הפיתוי הוא אחד, להציע לנו תענוגים שבאים מהצד שלו. כל הכוח שלו זה אך ורק בנקודה הזאת. כי דבר שאין בו תענוג, אין פה פיתוי. אף אחד בעולם, אם היצר רע יבוא ולהגיד לו, בוא תאכל עוגת בוץ, אף אחד לא יקשיב לו. למה? אין בזה תענוג. אף אחד לא ילך לאכול עוגת בוץ. כל הכוח שלו לפתות אותנו זה הבחינה הזאת. מה אומות העולם, והלכה היא עשיו שונא ליעקב. הם נלחמים איתנו, הם שונאים אותנו, הם רוצים להשמיד אותנו. אמן היה גילוי, להשמיד, להרוג ולאבד. אבל שימו לה, הם יודעים שאין להם רשות. הגויים יודעים שאין להם רשות. אלא אם כן מה? מה הם צריכים לעשות כדי לקבל את הרשות? והם מוסרים את הנפש על הדבר הזה. אלוקיהם של אלה שונא זימה. הם יודעים את זה, זה בלעם אומר לבלק, אלוקים של אלה סוניזיה, תכשיל אותם בזה, תוכל להילחם איתם. אמן אומר לך שברוש, תזמין אותם לסעודה, תביא שם כמה מלצריות לא צנועות, נוכל להילחם איתם. הם ייהנו מזה, נוכל להילחם איתם. אז סיפרנו, לפני כמה חודשים סיפרנו, שהמנהיג החמאס הראשון, השייח יאסין, שהתחילה האינתיפאדה הראשונה, הוא אמר לאנשיו לא להצטרף לאינתיפאדה. אחרי 7 שנים, זה היה ב-91, ב-97 או 98, הוא אמר לחמאס, אנחנו יכולים להצטרף. אתם יודעים, הם שאלו אותו, למה? זה הכל מובה, נהייתי זה כתוב. אתם יודעים, שאלו אותו, למה בהתחלה אמרת לא, ועכשיו אתה אומר כן? הוא אמר, בנות ישראל פרצו מאוד גדרי צניעות בשמיים, כועסים אליהם, יש לנו רשות להילחם איתם. זה השייח יאסין אמר את זה. ככה התחילה האינתיפאדה של החמאס כנגדנו, מהנקודה הזאת. הקליפה יודעת את זה. אבל אם הם יודעים כאלה דברים, למה הם נקראים תומה? כי עם כל זה, שהם יודעים כאלה דברים, כל מה שהם רוצים זה להילחם נגד הקדוש ברוך הוא ונגד התורה ונגד עם ישראל. לכן הם עדיין נשארים בתומה. לכן, כל הכוח של היצר הרע זה לפתות אותנו. מה אומר יעקב שהוא נפגש עם עשיו? הצילני נא מיד, אחי מיד עשיו. קודם אחי, אחר כך עשיו. עשיו זה המשמיד. מתי הוא יכול להשמיד אותנו? הוא בא לנו כאח שלי. אחי, בוא נשתה משהו ביחד, בוא נלך לאיזה פאב ביחד, וכן הלאה. זה אחי. כל זה להביא אותנו, שפתאום מתגלה לנו שזה עשיו, שהוא בא להרוג אותנו. אבל הוא צריך לפתות אותנו, הם יודעים את זה. שלעם ישראל אפשר להילחם, קודם כל מפתים את עם ישראל, ואחר כך אפשר להילחם איתם. זה מה שכתוב, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו. דיברנו מה זה לחלותנו? מה זה לחלותנו? מה? בדיוק, זה גם כן לחלוט אותנו, לגמור אותנו, כפשוטו, וגם יש בזה לשון לחלוט אל, לחשוף, להשתוקק. הם רוצים לחלוט אותנו על ידי שהם יגרמו לנו לחלוט, לחשוף אל התאוות של העולם הזה. לכן זה בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו את שתי המשמעויות האלה. יש את שתי המשמעויות האלה. אז יש פה הבטחה. מהי ההבטחה? היא שעמדה לנו ולאבותינו. מה זאת היא שעמדה לאבותינו? כמו שהזכרנו שבוע שעבר, ויש בזה הרבה יסודות מאוד מאוד עמוקים, אמרנו את זה בקצרה. לפני שנשמה באה לעולם, הקדוש ברוך הוא מראה לנשמה, והיא חובה את כל התענוגים הרוחניים של להיות אצל הקדוש ברוך הוא בגן עדן.
הנשמה היהודית בתוכה יש את כל התענוגים. זה קיבלנו, לפני שבאנו לפיתויי העולם הזה, קיבלנו בתוך רושם וחוויה בנפש את כל, תענוג, את כל התענוגים הרוחניים. זה עומד עלינו שהם לא יכולים לעשות לנו שום דבר. מדוע? כי ברגע שיהודי יורד, יש מקום שהסית רחה רוצה לבלוע את הנשמה היהודית. זה רק על ידי התאוות של העולם הזה. משם היא שואבת את הכוח הזה. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שהנשמה היהודית עומדת חס ושלום, להגיע ממש להיבלע בסית רחה שהיא לא יכולה לצאת משם, אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עושה? מה הוא עושה? הקדוש ברוך הוא שולח ניצוץ לאדם להזכיר לו את התענוגים הרוחניים. פתאום אתה רואה את האדם בשיא התאוות שלו, המשוגע הכי גדול בתאוות העולם הזה, בשנייה אחת, אף אחד לא מבין את זה. אבל ברוך השם, הדור הזה זה 2 מיליון איש כבר יכולים לספר את הסיפור הזה. פתאום, בדרך למקום הכי של תאוות בעולם, אדם מסתובב, רץ לבית המדרש, רץ לבית כנסת, מתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה. מאיפה זה בא? זה בא, זה היא. זה מה שאנחנו רואים בליל הסדר, איש עמד לנו. מה זה? זה התענוג האלוקי שקיים בתוך הנשמה שלנו, הקדוש ברוך הוא רק מזכיר לנו את זה. אנחנו לא יודעים, הוא רק מזכיר לנו את התענוג הזה, מיד האדם חוזר בתשובה. אמרנו, יש בפרשת בהר, יש בשני מקומות רש"י אומר, כל פרשת בהר מדברת על שביטה, דיני שנת שביטה, לאחר מכן הגמרא, הפרשה, אומרת, מדברת על דיני עבד עברי. עבד עברי, לא משנה מאיזה סיבה, אדם ירד להיות עבד עברי. זה הלכה, זה, יש דין. אדם גנב ואין לו מה להחזיר, או שהוא מאוד עני, הוא מוכר את עצמו להיות עבד עברי. למעשה, המושג עבד עברי זה סוג של פועל. זה לא, זה, אסור לשעבד אותו בגופו. אבל כתוב שעבד עברי, כתוב בפרשת ככה, ויצא ממך, הוא ובני, ובניו, אמו, ושב, הוא אל משפחתו ולאחוזת אבותיו ישוב. תשחררו עבד עברי. ואתה, או שמשחררים אותו אחרי 7 שנים, ואם הוא רוצה להישאר בתור עבד, רוצים את אוזנו במרצע, ועד מתי הוא יהיה עבד? עד שנת היובל. בשנת היובל כולם חוזרים. למה? התורה אומרת לנו מה סיבת ההלכה הזאת. כי עבדיהם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לא ימכרו ממכרת עבד. זאת אומרת הכל זה מוגבל, כל המושג עבד עברי זה מוגבל לזמן, גם לתנאים, זה לא ממש מציאות של עבד, אבל גם המציאות של נקראת עבד עברי הכל מוגבל בזמן. רש"י כותב למה, הוא מסביר את התורה למה עבד עברי לא יכול למכר לעולם. מדוע לא? כי התורה אומרת, כי עבדיהם. הקדוש ברוך הוא אומר, קודם כל הם עבדי. רש"י מסביר, מה הכוונה כי עבדיהם? מה הכוונה כי עבדי? אומר רש"י, מה? שטרי קודם. כשהיו מוכרים עבד, היה שטר על העבד הזה. כמו שהם מוכרים משהו. אז אדון היה קונה, יהודי היה קונה עבד עברי, היה בבדין, היו עושים שטר. פלוני נמכר לרובן להיות עבד. אז יש לו שטר, זה נקרא שטר עבדות, שטר עבדות. אומר רש"י, עבדי הם שטרי קודם. מה זאת אומרת? השטר שלי קודם לשטר שלהם. מה עומק הדבר? עבד, כל המושג עבד, יש עבד, בהתחלה זה עבד קל, אחר כך יש כזה עבד, וכי תשיג יד גר ותושב ממך ומח אחיך ונמגר לגר תושב או לעקר משפחת גר. מה הכוונה? או נמכר לעקר משפחת גר, יהודי נמכר לגוי. זה העבדות הכי קשה שיכולה להיות לגבי יהודי. זה המקום הכי נום. כתוב בספרים, מה היסוד השורש הרוחני של מושג העבד? המשמיים היו מסובבים שאדם יצטרך להיות למכר עבד, גם לפי הדרגה, עבד ל7 שנים, עבד ל50 שנה, עבד ליהודי, עבד לגוי. הכי חמור זה עבד לגוי. המדרגה הכי חמורה של עבד זה עבד לגוי, גם אותו צריך לשחרר. מה השורש הרוחני? אדם מכר את עצמו להיות עבד לתאוות העולם הזה, משמיים מסובבים שיהיה לו דין של עבד עברי. יגלו את המציאות השורשית הרוחנית הזאת, אתה עבד לתאוות העולם הזה, תמכר להיות עבד עברי. זה הכל לגלות את זה. אומרת התורה, כמה שאדם ירד לתאוות העולם הזה, ולכן נמכר להיות עבד. גם לגוי, מה הקדוש ברוך הוא אומר? שטרי קודם. מה הכוונה שטרי קודם? יש, לפני שהם נהיו עבדים פה בעולם הזה, הם עבדים שלי. מה זה העבדות לקדוש ברוך הוא?
זה ואיש העמד לנו בבתנו. עומק הדבר זה, שכל המושג הזה של עבדות זה, שאדם נהיה משועבד לתאווה מתאוות העולם הזה. לכן הוא נהיה עבד לתאווה. שימו לב, זה מוכר לנו שאדם עושה הרבה עבודות עבדות בשביל התאוות. יש תאוות שאדם מוכן להסתובב בכדור הארץ כדי להשיג אותם. הוא עבד לתאוות האלה. הוא חושב שהוא בן חורין, הוא לא יודע שבעצם התאווה מניעה אותו. בסמים רואים את זה, אבל באמת זה לא רק בסמים, זה בכל התאוות של העולם הזה. התאווה הידועה. יש אנשים שמסתובבים עם כדור הארץ, כבר סובבו את קו המשווה כמה פעמים בשביל להשיג כמה תאוות מהתאווה הידועה. זה מניע את כל העולם. זה נקרא עבד. אומרת התורה, עבדי הם שטרי קודם, הכוונה, לפני שנהיינו עבדים לתאוות העולם הזה, יש לקדוש ברוך הוא שטר עבדות עלינו. מה זה השטר עבדות של הקדוש ברוך הוא? זה התענוג האלוקי שקיבלנו. לכן בפנימיות שלנו אנחנו תמיד נשארים עבדים של הקדוש ברוך הוא. וזה הסוד ואיש העמד לנו, לאבותינו. אחרי נמכר, אומרת לנו, התורה מבטיחה לנו, אחרי נמכר גאולה תהיה לו. תמיד תהיה גאולה. מה, איך תהיה לו גאולה? אחד מאחיו יגלנו. מה זאת אומרת אחד מאחיו יגלנו? מה אתה אומר? מה זה אחד מאחיו יגלנו? מה הכוונה? עצים לה, מי שנמכר להיות עבד, כתוב כאן, זה הפסוק, אני קורא את הפסוק. 76. יש לנו 76. עברי. עין ב' 136. עין ב' 282. עבד עברי זה 280, עברי זה 282, ועוד 76 זה 8, זה 278 ועוד 70. אז אתה צודק, זה 348. אז עברי לא, אבל אם עשינו את החשבון, עברי עם יוד אחד, עם שתי יודים זה משיח, אתה צודק. צודק, יפה. צודק. אז בוא נראה איך זה, כתוב, אחרי נמכר, גאולה תהיה לו, אחד מאחיו יגלנו. מה ההבטחה פה? שאדם שנמכר להיות עבד, אחד מאחיו יגלנו, זה הצדיק. זה מדין הרבות, זה האחים, אחד מהאחים שלנו, תמיד יהיה צדיק שיגל אותנו. רק כתוב, ואם לא אחד מאחיו, לפי הפשט, אין לו אח שיגל אותו. אז מי יגל אותו? או דודו. או בן דודו יגלנו. מה זה בן דודו? שימו לב, כתוב בן דודו, התורה אומרת, אז שימו לב, כתוב בתורה, דודו לא עם שתי וו, עם וו אחד. דלת וו, ככה זה כתוב. זה בדיוק בן דוד. אז גם אם לא, אין צדיק, עד בן דוד, עד משיח בן דוד, בסוף ודאי תהיה לו זה. זה מעניין שכתוב או דודו או בן דודו, או דוד או בן דוד. כי דוד התחיל להמשיך את הגאולה. אז באמת יש פה הבטחה מאוד גדולה שלכולם בסופו של דבר תהיה גאולה. שימו לב, בסוף הפרשה התורה חוזרת, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. רש"י פעם שנייה אומר את זה באותה פרשה, וזה מאוד נדיר, מאוד יוצא דופן. פעם שנייה רש"י אומר, כי לי בני ישראל עבדים שטרי קודם. בשתי מקומות רש"י בפרשה אומר שטרי קודם. להדגיש לנו את הנקודה המאוד מאוד עמוקה, את הנקודה המאוד עמוקה, שבסופו של דבר, עוד לפני שבאנו לעולם, אנחנו קודם כל עבדים נצחים של הקדוש ברוך הוא. כל הירידה לעולם הזה זה רק, יש פה איזו שכחה, שוכחים מהקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שאדם יורד לעבדות של העולם הזה, נמכר לעקר משפחת הגר, הכוונה לגוי, זה המשמעות של הדבר. לכאורה עקר זה לשון שאולי הוא נעקר מהקדושה לגמרי, כי הוא נהיה עבד של הגויים, זה עומק התאוות של העולם הזה. התורה מדגישה לנו, שטרי קודם. ההתקשרות הפנימית, עם הקדוש ברוך הוא קודמת לכל מציאות העולם הזה. ועתידה לבטל את כל המציאות של העולם הזה. לסיום רק נגיד, יש סיפור מאוד ידוע של רבנו, שרבנו סיפר את המשל, זה נקרא היין ההונגרי. פעם סוחר גדול נסע עם המשרת שלו בדרך, ואמר לו, מכיוון שאנחנו נוסעים בדרך ארוכה, ויש איתי יין הונגרי, אז תביא נשתה. ובאמת המשרת הביא, והסוחר והמשרת שתו ביחד את היין ההונגרי. ויין מאוד משובח. עברו שנים, והסוחר הזה, המשרת הזה נקלע פעם למקום שישבו משרתים ביחד והתוועדו.
אז אמרו, מכיוון שאנחנו יושבים ביחד מדברים, אז בוא נזמין יין הונגרי, נשתה יין הונגרי. והזמינו יין הונגרי והביאו. וכל אחד ששתה, שיבח את זה מאוד, ואמר, איזה יין הונגרי נפלא זה. עד שזה הגיע גם למשרת הזה. כשהוא שתה את זה, הוא אמר, אני אומר לכם, זה לא יין הונגרי. אמרו לו, איך אתה אומר את זה? תראה לבקבוק, כתוב יין הונגרי. הוא אומר להם, אני אומר לכם, זה לא יין הונגרי. אמרו לו, למה? למה אתה אומר את זה? הוא אומר, פעם הייתי משרת של סוחר מאוד גדול, ושתיתי מהיין ההונגרי שלו. אני אומר לכם, זה לא יין הונגרי, ורב איתם. רב איתם על הנקודה הזאת. זה עד כאן הסיפור של רבנו. המשל הוא נפלא מאוד. אפשר ללמוד אותו בכמה דרכים, שבעצם כולם אמת. כל אחד ברובד שלו. היין ההונגרי, זה התענוג שהנשמה היהודית קיבלה, שהייתה בדרך הארוכה לבוא לעולם הזה. היא הרגישה את התענוגים האמיתיים. אחר כך הנשמה באה לעולם. היא שכחה, עברה מה שעברה. יום אחד, היא ישבה עם עוד משרתים. זה אומות העולם שאומרים לנו, מפתים אותנו ואומרים, יש פה תענוגים. יש פה יין הונגרי אמיתי, תענוגים אמיתיים בעולם הזה. יש שלב שהנשמה היהודית יכולה להתבלבל כמה זמן. יש כמה זמן שמתבלבלת. אבל יש לנו הבטחה. מה ההבטחה? ההבטחה שיום אחד הקדוש ברוך הוא יזכיר לנו את היין ההונגרי האמיתי. ואז המשרת, האדם, הנשמה היהודית, צועקת ואומרת, לכל הגויים, לכל התאוות, לכל הפיתויים, זה לא היין הונגרי אמיתי, זה לא התענוג האמיתי. למה אתה אומר את זה? אני, אומר האדם, הנשמה היהודית צועקת, אני הייתי אצל סוחר גדול, הייתי אצל הקדוש ברוך הוא, ושם טעמתי את התענוגים האמיתיים, זה לא התענוג האמיתי. זה פירוש אחד. אבל ברסלב פירשו את זה קצת אחרת. מי שטעם יין הונגרי, ככה רבנו סיים את זה, ומי שטעם יין הונגרי, אותו העולם כבר לא יכולים להטעות. אז בדרך כלל הם מפרשים את זה על התורה של הצדיק. שהתורה של הצדיק, מי שטעם מהתורה של הצדיק, כבר לא יוכלו לבלבל אותו בתורות לא כמו של הצדיק. כמה שיספרו לו ויגידו לו ויחדשו לו חידושים, מי שטעם יין הונגרי, אותו כבר העולם לא יכולים להטעות. ובאמת, שני הפירושים אמת והם משורש אחד. באמת היין ההונגרי, השורש שלו זה התענוג האלוקי. התורה של הצדיק מזכירה לנו, היא זאת שמגלה בתוכנו את היין ההונגרי האמיתי. לכן התורה של הצדיק נקראת יין הונגרי, מצד שהיא באמת מגלה את הקשר, את התענוג האלוקי שבנשמות ישראל. לכן הצדיק מגלה לנו בעצם את מה שהיה קודם הבריאה. וזה, כל זה בעצם היא שעמדה לנו ולאבותינו.